שסוגרים שבת בבסיס. אז מצטרפת אלינו סמל ראשון זוהר גת, מפקדת כיתה במשמר הלאומי, מרכז תל אביב. שלום לך. אהלן, בוקר טוב. את מדברת איתנו באמת מתל אביב? אני כרגע מדברת איתך מדרום תל אביב, כן. דרום תל אביב, זה אומר, את סוגרת שבת בתל אביב, כן, זה לא רע. כן, זה לא אני אכן רע. סוגרת שבת בתל אביב. אוקיי, אז קודם כל בואי נדבר על המשמר הלאומי, שזה בעצם יחידה חדשה, צריך להגיד. כן, זו יחידה חדשה שהיא הוקמה בעקבות אירועי שומר חומות. המטרה שלנו זה לחזק את שלום הציבור וביטחון הפנים. אנחנו ביום שלנו מתמודדים עם פשיעה לאומנית וטרור, על מנת לספק מענה כמה שיותר מהיר לאירועי חירום בכל הארץ. אוקיי, עכשיו, בעצם אתם ממוקמים בדרום תל אביב, זה בגלל אזור דרום תל אביב וכל העובדים הזרים שגרים בו? לא רק, אנחנו עובדים בפריסה ארצית. אנחנו מחולקים, המשמר מחולק לשלושה אזורים, לצפון, לדרום ולמרכז. לכל חטיבה יש את הגזרה שלה. החטיבה שלנו, משמר מרכז, עובדים בעיקר בגזרת המשולש, בגזרת ג'ואריש. אז אתם ממש פרוסים רמלה, לוד, כל האזור הזה. כלומר, זה לא לאו דווקא תל אביב. לא, לאו דווקא תל אביב. וואו, הבנתי. עכשיו, אתם בעצם אמורים להיות מוקפצים לכל נקודה שבה יש בעיה? כן. אנחנו נותנים מענה ראשוני לכל אירוע חריג בכלל הארץ. תני לי דוגמה מה זה אירוע חריג, כי הרי יש גם משטרה. אז תסבירי לי את ההבדל בין מתי אתם מוקפצים לבין מתי השוטרים מוקפצים. הבנתי, אני אסביר. אנחנו עובדים ביחד עם המשטרה. אנחנו יחידה של משמר הגבול, שגם נמצאת ביחד עם משטרת ישראל. אירועים כמו מבצעים שבהם יש לנו ידיעה לחיפוש של אמל"ח כזה או אחר, או אמצעים שנועדו בשביל לסכל או לפגוע במדינה שלנו, אנחנו הראשונים שמוקפצים על מנת לעצור את זה וכמה שיותר מהר. לפני כמה ימים יצאנו למבצע במרכז הארץ, בשיתוף יחידות נוספות. במהלך המבצע נתפסו שוהים בלתי חוקיים, סכומי כסף גבוהים ואמל"חים שהיו מיועדים ללחימה. כן. המטרה שלנו בסוף זה לשמור על השקט ועל השלווה של האזרחים, כי בסוף זה מה שמגיע להם. לקום בבוקר בחיוך ולישון בלילה בשלווה. זה שת"פ עם המשטרה? כן, אנחנו עובדים גם ביחד עם המשטרה. ואת כמפקדת כיתה, כמה לוחמים, לוחמות יש תחתייך? זה משתנה מפעם לפעם, זה יכול להיות 8 לוחמים, זה גם יכול להיות 16 לוחמים, זה תלוי בגודל הפעילות. ואת רק בפעילות את המפקדת שלהם, או גם ביום-יום, ואז את צריכה גם לדאוג להם מבחינת התש וכל הדברים האלה? גם במהלך היום-יום, אני כאן בשבילם, בשביל הבעיות שלהם, בשביל הצרכים שלהם, לכל דבר שצריך. בסוף המפקד זה גם האמא ואבא שלך, וגם בסוף זה ששומר עליך בחוץ. הרבה כאב ראש? לא הרבה כאב ראש, בסוף אתה כל יום עושה את זה עם חיוך, וברגע שיש לך את הסיבה של למה שלך, זה הכל עובר בכיף. נכון. אבל כשילדים באים, הלוחמות והלוחמים באים אלייך עם הבעיות האישיות, אז באיזשהו מקום את אומרת לעצמך, וואי, למה הייתי צריכה להיות מפקדת כיתה, לא? לפעמים יש לך את הרגש שבירה האלה, כן. אבל ברגע שאתה עוזר למישהו לפתור את הבעיה שלו, גם זאת הבעיה הכי קטנה, אתה מרגיש את הסיפוק. אתה נזכר ללמה עשיתי את הקורס הזה, למה החלטתי להתגייס, למה החלטתי לבוא ולהיות בשביל אנשים. אוקיי. והדבר האחרון שרציתי לשמוע ממך מקצועית, כי זה מאוד מסקרן אותי, העבודה עם אזרחים. כי בעצם זה ההבדל הגדול בין להיות לוחמת במשמר הלאומי לבין להיות לוחמת במקומות אחרים. זה בעצם לעבוד מול אזרחים. אתם הוכשרתם איך לעבוד מול אזרחים, נגיד חס וחלילה, קוראים לכם לאירוע גדול ואתם צריכים לטפל בו, אבל מסביב יש אוכלוסייה. לימדו אתכם עבודה מול אוכלוסייה אזרחית? כן, גם במהלך הטירונות של מג"ב בהכשרת 05 וגם במהלך הקורס מ"כים, מלמדים אותך קודם כל איך להתנהל עם האזרח. בסוף האזרח מגיע אליך עם הבעיה שלו, ואנחנו אלה שצריכים לתת להם את המענה. הבנתי. טוב. תגידי, אני רוצה להשמיע לך משהו. מה אומרים לך הצלילים הבאים? תקשיבי לזה. רוצי ילדה, תראי שהאור יעלה. זה השיר האהוב עליי. תראי שהאמת תתגלה. מי? מה? מי זה? בן צור.
זה השיר האהוב עליי. זה בן שיר צור. שההורים שלי יודעים שאני מאוד מאוד אוהבת לשמוע, של בן צור. ההורים יודעים את זה? ההורים מאוד יודעים את זה, כן. זה מדבר אלייך? רוצי ילדה? השיר, כן. כן? השיר מדבר על ילדה שהיא רצה והיא מתקדמת בחיים, ושכל החיים לפניה, ושהכי חשוב שתעשה את כל הדברים שהיא רוצה בטוב. זה שיר שנורא התחברתי אליו. וזה שיר שגם מתאים לך? כלומר, את לפעמים מצאת את עצמך מזמזמת את עצמך את השיר כדי לחזק את עצמך? אני מוצאת את עצמי מזמזמת את השיר הזה המון. בוקר טוב, ברגעים אמא שקשה. ליז. בוקר טוב, זוהר, יא מהממת, האלופה שלנו. כן. בוקר טוב. קצת דיסטנס, כי מדובר פה במפקדת, אז בבקשה, זה לא הבת שלך פה, זה מפקדת רצינית. ממש. ספרי לנו, זוהר, אנחנו גאים בך ואוהבים אותך. ספרי לנו על... תודה רבה, שיהיה לכם שבת שלום. לא, רגע, את לא הולכת לשום מקום, חכי רגע. לא, אני מקשיבה לאמא. אמא זאת לאמא. המפקדת יותר ממני. תקשיבי, לא, ממש לא. לא נראה לי שיש בכל המערך הביטחון מפקדת יותר ממך. תקשיבי, ליז, דיברתי עם זוהר, הבחורה חדורת מטרה, רצינית מאוד. ממש, רצינית מאוד. לוחמת אמיתית, תמיד הייתה כזו? תמיד. מה היא עשתה לפני הצבא? תנועת נוער? זוהר עשתה מדריכת טניס, מדריכת כושר, תזונאית, וואה, התנדבה בהמון מקומות, כן, מוכשרת. וואי, טניס אהוב עליי מאוד. איך הבקאנד שלך? טוב, יד אחת או שתי ידיים? זוהר. יד אחת, אנחנו מקצוענים. יפה מאוד. רק בדקתי. ליז, ומתי היא החליטה שהיא מצטרפת למשמר הלאומי? מאותו רגע במשטר הלאומי, באותו רגע שהיא התגייסה, היא אמרה שהיא הולכת עד הסוף. עד הסוף, אבל זה משמר הלאומי, זה לא מג"ב הרגיל, זה משהו מאוד מאוד נקודתי. נכון. איפה היא למדה על זה? היא שמעה על התפקיד והיא ידעה שהיא מאוד יכולה להועיל. כן. והיא הלכה על זה, והצליחה בגדול. ספרי לנו על הרגע שבו היא נכנסת הביתה, אם זה ביום חמישי לחמשוש או ביום שישי, מה קורה מאותו רגע? היא פותחת את הדלת, מה קורה בבית? היא פותחת את הדלת והאור נכנס יחד איתה. ממש. נכון. בכל זאת, ספרי. מקסימה, לסירים של האוכל. לשאר לסירים של האוכל, אבל היא אוהבת סטייקים. היא אוהבת סטייקים על האש. ממש. רגע, אז כשאת נכנסת הביתה, זוהר, מה את מדמיינת יהיה הסיר שאת רוצה שיהיה שם? סיר החלומות. מה הסיר החלומות שלך? סיר החלומות זה פסטה ושניצל של אמא. לפני סטייקים, לפני הכל. וואלה, כן? אז פסטה ושניצל זה בעצם לצהריים. ליום שישי אתה מחכה לסיר של הדג של שישי, אתה מחכה לקידוש, לכל האווירה המשפחתית. ואז את יושבת שם, את מספרת להם סיפורים? יושבת ומספרת להם סיפורים, כן. קצת מה עבר, כן. כן. ליז, כן. אני ממש חייב לדעת, זה פסטה אדומה או פסטה לבנה? פסטה אדומה. אדומה. לא, אדומה חריפה. אדומה חריפה, אוקיי, מעולה. ועוד חריפה. איזה יופי. ליז, ילדה שמשתפת או ילדה שאומרת, יש דברים שאני לא יכולה לדבר עליהם? היא משתפת במה שהיא לא יכולה לשתף, היא לא משתפת מן הסתם. למשל, במבצע האחרון שהיא סיפרה לנו עליו, ממש לפני שאת הצטרפת אלינו, אז היא, אחרי זה שהיא דיברה איתכם, שמעת בקול של ההרגשה של סיפוק? של... מאוד. כן? היא מאוד מסופקת מה שהיא עושה, כן, מאוד. טוב. זוהר? זוהר, בחורה חרוצה. זוהר, עכשיו שאלה זהה לשניכם. לשתיכן. וליז, את תתחילי, את תהיי ראשונה. מה היית רוצה שזוהר תעשה אחרי השירות? שתעשה מה שהיא אוהבת, מה שיעשה אותה מאושרת. אבל בכל זאת, מה היית רוצה? לימודים, טיול, גם וגם, חתונה, תגידי מה. קודם כל יש לה בן זוג גם כן מדהים. שחקן טניס? הוא גם אגבניק, לא. לא, גם אגבניק, הבנתי. באמת שתעשה מה שיעשה לה הכי טוב. יאללה, אני בטוחה שהיא תרצה לצאת לטייל קודם, ואחר כך... זוהר?
מחשבות על להישאר בשירות גם אחרי, או עכשיו המטרה היא לסיים את השירות? כרגע השאיפה היא בעזרת השם לצאת בעוד כמה חודשים לקורס קצינים, ולהתחיל את החיים כאן, בתוך המשטרה, בתוך הארגון, בתוך החיל. ליז, את מוכנה לזה? מוכנה. קבע? טוב. מוכנה. יאללה. אז השבוע זה לא יקרה, אסיר יתום, אסיר עם הפסטה האדומה, אבל אם אתם רוצים אז אני אקפוץ, אתם לא רחוק ממני, אני אבוא לפה לטעום את הפסטה האדומה החריפה, אבל שבוע הבא תחזרי? בעזרת השם אני אחזור. יופי. ברור. ליז וזוהר, תודה רבה שהייתם איתנו. תהיה שבת שלום, תודה. שבת שלום, ותשמרי עלייך, זוהר, ועל הלוחמים שלך. תודה רבה. תודה רבה. תהיה שבת שלום. אמן. שבת שלום לכולם. אמן, אמן. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. ביי ביי. בן צור איתנו עד